זכוכית, נאסא וסוכנות החלל הישראלית מציגות. העולם שלנו. היי חבר'ה, חזרתי, והיום יש לי חידה טובה ממש לעולמי. מה מקבלים כשמשלבים בין בית נייד ורובוט? כן, אני יודע, אי אפשר לשלב את שני הדברים האלה באמת. זאת חידה עולמי? בואו נחשוב על זה. רובוטים הם גרסה מלאכותית של יצורים חיים. אפשר לתכנת אותם לראות, לשמוע, להריח ואפילו לטעום את הדברים שבסביבם. הרובוטים משתמשים בזרועות וברגליים מכניות כדי להסתובב. הם יכולים ללכת למקומות מסוכנים מדי לאנשים. בתים ניידים הם בתים שאפשר להעביר למקומות מגורים אחרים. אז זאת החידה שלי. מה מקבלים כשמשלבים בית נייד ורובוט? אתלט! רובוט ארצי שחוקר את פני הקרקע, בעל שש רגליים, ובאנגלית אתלט. זה שם ארוך לכלי רכב רובוטי שיכול לבצע מסיבות רבות מאוד. לא פלא שקראו לו אתלט. בנאסא מתכוונים להטיס את אתלט לירח, שיעזור בחקר פני הירח ובהצבת מאחזים, מקומות מגורים ועבודה לבני האדם. אתלט יעזור לחצות את האדמה הקשה של הירח במשימות העתידיות של נאסא. אתלט הוא רכב בעל שש רגליים ובו גלגל בקצה כל רגל. הרגליים מחוברות לשלדה בעלת שש צלעות או משושה ולמשטח שטוח לנסיעת מטענים בירח. אז למעשה, אתלט יכול להזיז ציוד ומגורים. אתם יודעים, מקום לחיות בו. עכשיו הבנת את החידה הזאת על רובוט שהוא גם בית נייד. לכל פאה בשלדה בצורת המשושה יש זוג מצלמות המאפשרות לרובוט לראות את מה שמסביבו. הרובוט משתמש בשתי מצלמות, בדיוק כמו שאתם משתמשים בשתי עיניים. עצמו עין אחת ונסו לתפוס כדור. לא קל כל כך, נכון? אבל כששתי העיניים מסתכלות על הכדור, אפשר לדעת באיזה מרחק הוא, ואיך אפשר לתפוס אותו. הרובוט יוכל לשלוח תמונות לכדור הארץ. האנשים שמקבלים את התמונות האלה מרגישים שנמצאים בתוך הרכב ומסתכלים לכל הכיוונים. מי שמסתכל על התמונות רואה בדיוק כל מה שהרובוט רואה. לכל רגל יש גלגל בקצה, והגלגלים קטנים מאוד באופן יחסי. הגלגלים הקטנים נבנו כדי להסתובב ביעילות רבה יותר על פני שטח קשים למדי. גלגלים קטנים טובים יותר לירח מפני שהם שוקלים פחות ומצריכים פחות חשמל. לכל רגל יש יכולת להתחבר לכלי עבודה. תראו את התופסן הפשוט הזה. וכל מצלמה מאפשרת למשתמש לראות איך הכלים פועלים. בואו נלמד עוד על האתלט, ואני יודע עם איזו מדענית לדבר. ג'ולי טאונסד במעבדת מדחפי הסילון שבפסדינה בילתה זמן רב עם האתלט. האתלט הוא רובוט מעניין ממש. הוא אינו דומה לשום רובוט שראיתי מעולם. הוא יכול לעשות דברים רבים, והוא רובוט גמיש, הוא מאוד מודולרי. אבל למה הרובוטים חשובים כל כך למשלחות חקר? ובכן, שלחנו אסטרונאוטים לירח בשנות ה-60. והם חיו בהנחתת הקטנה שלהם, ובהנחתו על הירח. למעשה זה היה רכב קטן מאוד, וזה הגביר את מרחק החקר של האסטרונאוטים על הירח, כי הם הלכו על הירח בחליפות החלל שהכילו את האוויר שלהם, ויכלו להתרחק עד המקום שיספיקו לחזור ממנו לפני שיגמר להם האוויר. ברגע שיש סביבת מגורים ניידת, כמו שהאתלט מספק, אפשר להעביר אותה ממקום למקום. אז המרחק הבטוח מסביב לסביבת המגורים יכול לזוז, וכך הם יכולים לחקור את כל הירח אם יש להם מספיק זמן. תראו כיצד האתלט יכול לנסוע על פני שטח גבשושי, לטפס על הרים וללכת על פני חול רך. בדיוק כמו על המשטחים על הירח. הוא יכול להמיס, להעביר ולהניח מטענים בכל מקום כמעט שאסטרונאוטים רוצים. רכב האתלט הוא רק אב טיפוס. זה אומר שהוא דגם שהמהנדסים בנו כדי לבחון כיצד הוא פועל ומה צריך עוד לתקן. גודל הדגם הזה הוא רבע מגודל הרובוט שנאסא מתכוונים לשלוח בעשור הבא. כשהסתיימו המחקר והניסוי, בנאסא מקווים שהאתלט יוכל לסחוב כ-15 טונות. וכושר תנועה שכזה, הם בהחלט יכולים לכוון לירח. Oh,